כשאני התחלתי להבין שיש לי מה להפסיד, באמת. כי היה איזשהו שלב שבאמת כבר לא האמנתי בזה. אולי זה הדבר שצריך מבחוץ, לדעת שיש מה להפסיד. אני מניח שזה רגע, למשל, אני מדמיין בחיים שלך, שבו פתאום את רואה את המשפחה שלך, שאת עלולה להפסיד. בטח, קשה לראות את זה. מאוד, זה צריך שהם ייתנו לך להרגיש. בלתי נסבל, רק על הדבר הזה שתיתי לא מעט בקבוקים. כאילו הגאולה המתמשכת הזאת, עבדתי מאוד קשה כדי לעמוד כאן היום. צחית ההתנגדות הרסנית. כמה פעמים נפלתי, כמה פעמים כעסתי, כמה פעמים נלחמתי, כמה פעמים הפסדתי, כמה פעמים שברתי, כמה פעמים שילמתי, כמה פעמים נפגעתי, כמה פעמים הבטחתי, כמה פעמים נשבעתי, כמה פעמים הכזבתי. ברוכה הבאה, אפרת גוש. תודה. ואני באמת מודה לך, זה לא איזשהו משהו שרק אומרים. הזמנתי אותך, האמת, לקראת חודש ניסן. בניסן יש איזה עניין של גאולה. אומרים, בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל. שיהיה מעניין לדבר בינינו על הגאולה של כל רגע ושל כל שעה. אז תודה שבאת ובואי למטבח. יאללה, קדימה. ברוכה הבאה למטבח. תודה רבה. של חודש ניסן. חשבתי שהיום, בהשראת זבח פסח, בהשראת ניסן, קודם כל נשתמש בצעיר, בבהמה הצעירה הזו של האביב, שזה עוקף של טלה יפהפה. אנחנו נצרוב אותו עוד רגע, ובמקביל נכין ממש עוגה, חצי מתוקה, חצי מלוכה, עם פריקי והרבה ירוקים ושום. ואז נאפה ביחד את העוגה ואת הטלה בתנור, אבל אני אתחיל רגע לטפל בבשר. והתחלנו... קדימה, פרופסור. כן. התחלנו לדבר על עניין הגאולה. נכון. אני חושבת שגאולה זאת מילה שתמון בה כל כך הרבה יופי, וזאת באמת אולי המילה האופטימית ביותר שיכולה להיות. אני תמיד מרגיש שמישהו שמחפש גאולה... הוא נמצא בתחתית. נכון. אבל איזה דבר, אין דבר שיכול לעזור לך כשאתה נמצא בתחתית, יותר מאשר אפילו איזשהו שביב של הבטחה. כי כשאתה נמצא בתחתית, ובתור בת אדם שהייתה שם בתחתית הזאת, מאוד קשה... אני מביא לפה רק בעלי ניסיון, זה חלק מהעניין, את יודעת. אז היו רגעים שלא הרגשתי את ההבטחה הזאת, ואז זאת באמת הרגשה שזה נגמר, שאין יותר מה לעשות. אז... וברגע שזה חזר לחיי, התחושה הזאת חזרה לחיי, רק ככה יכולתי להתרומם באמת מההריסות ולהתחיל לבנות מחדש, לגאול את עצמי. אז אני חושב, פתאום עלה לי הרעיון לראש, שלמילה גאולה ולמילה גמילה יש... יש איזשהו מכנה משותף. ושיש איזה עניין, קודם כל שהגאולה היא פרטית, גאולת הנפש היא פרטית, ובעצם בעולם התיקון הזה שאנחנו חיים בו, כל אחד צריך לעשות את התיקון מההתחלה. את מרגישה שהוא תורם לך, העיסוק היומיומי הזה? אני מרגישה שאם לא הייתי מתעסקת באופן יומיומי, בלגאול את עצמי, להציל את עצמי, לדאוג שיהיה לי טוב, אז לא הייתי עומדת במקום שאני עומדת. אז התחלתי ל... סיפרתי... איזה צליל יפה. נכון? גם אני עושה מוזיקה, מה את חושבת? נכון, אני בדיוק באתי להגיד שיכול להיות שזה צליל יותר יפה מכל צליל שאני אי פעם הפקתי. לא, אל תגידי. היה לך איזה רגע... שפל כזה בחיים, נכון? שהרגשת שאת בבור. כן, היו לי הרבה רגעים כאלה שהרגשתי בהם לא טוב ושהרגשתי, אבל באמת ספציפית, היו לי עכשיו כמה שנים, שנתיים, אני חושבת שנתיים מאוד קשות. שקשורות להתמכרות לאלכוהול. שקשורות להתמכרות לאלכוהול, שזה בעצם הרגע הראשון הוא איזשהו שימוש מאוד מסיבי באלכוהול שאני עושה בסתר, שאף אחד כי, לא יודע מסביבי. כי את מבינה שאם ישימו לב זה יראה להם מוזר. כי אני מבינה שבאיזשהו שלב אני כבר מבינה שאני מכורה, כי יש לי תסמינים פיזיים, אם אני לא שותה.
בן אדם שהוא מכור, הוא בדרך כלל יעשה הכל כדי לשמר את ההתמכרות שלו, כי מבחינתי באותה תקופה לא יכולתי לחיות בלי זה. לפחות באמת האמנתי מכל ליבי שאני לא יכולה, שאני לא אצליח לחיות. הרבה פעמים כשאתה פוגש אדם מכור, אתה אומר, הוא באיזה בור, הוא באיזה... מה הביצה ומה התרנגולת? מה מוביל למה? האם האלכוהול ממלא בור שכבר קיים, או שהבור נוצר בגלל ההתמכרות? מבחינתי באמת, האלכוהול הוא נועד למלא את הבור, אבל מה שקרה זה שהאלכוהול הוא בעצם למעשה הגדיל את הבור הזה, הוא העמיק אותו, כי לא טיפלתי בדבר עצמו. יש רגע, לפעמים הוא קוצר, ורוב הפעמים הוא ממושך בהתמכרות, שאתה מבין שאתה מכור, אתה אפילו מבין שזה לא לאו דווקא טוב לך, ואתה לא פונה לעזרה. נכון. אז קודם כל, אני חושבת שגם באמת ההתמכרות עשתה... אני באמת בשלב הזה עוד פחדתי, ובאמת האמנתי שאני לא אצליח לעשות את זה, ושאני לא יכולה לעשות את זה, וגם אני חושבת שהבושה מאוד מאוד ניהלה אותי. בושה שהגעתי למצב הזה, התמכרות, זאת באמת מחלה שיש עליה, אולי המחלה עם הכי הרבה סטיגמות ודעות קדומות. באמת, באיזשהו שלב, כן, המשכתי לתפקד, והייתי ב... המשכתי לעבוד. והמשכתי... זה כתב מוזיקה בזמן הזה? כתבתי, לא הרבה, אבל כתבתי, והופעות, ובבית, והירחתי אנשים לארוחות, וכמובן, אני אימא. והכל כאילו בתפקוד, הייתי בוועד של הגן, כאילו באמת הכל בתפקוד כאילו מאוד מאוד גבוה. מאוד הסתרתי את זה, הייתי צריכה להיות סוג של מדענית משוגעת, כאילו לחשב כל הזמן את הכימיה של הדבר, כמה זה יותר מדי, כמה זה לא יותר מדי, מה יכול לגרום לי להמשיך לתפקד באמת. כן. אבל בכל לילה מתעוררת, כן, באמצע הלילה עם התקפי חרדה ו... רצה לבקבוק, כן, כאילו תקופה באמת מאוד מאוד קשה, כשאף אחד לא יודע מסביבי, כולל בן זוג שלי. אבל מה, ואנשים סביבך שמים לב שזה... לא, כאילו, אתה יודע, בדיעבד, חלק אמרו, פה הרחתי שאת שתית, פה שמתי לב, אבל אף אחד לא בא ואומר משהו, וגם לא, אני חושבת שבסוף זה כן... זה כן הפתיע הרבה אנשים. זה כן הפתיע. דווקא בגלל שהמשכתי לתפקד, כל עוד בן אדם ממשיך... לא ראינו עליה. לכאורה, כן. אוקיי. אז באמת היה את השלב הזה, והוא היה מאוד מאוד קשה, ומהרגע שכבר באתי וביקשתי עזרה, אז גם כן הייתה דרך מאוד... מאוד לא קלה, ועם הרבה עליות ונפילות, מה שנקרא, הרבה חזרה לאותו מקום, back to square one, כי הייתי מצליחה להיגמל לכמה חודשים, ונופלת בחזרה. שזה, אני חושב, זה אגב, השיחה שלנו על גאולה, ואגב, גם השיר הזה, הנפלא, שאני מניח שכתב בהקשר הזה, נכון? את כוח גדול כתבתי בהקשר הזה, וכתבתי אותו מתוך עין הסערה. זאת אומרת, לא בדיעבד. כשעוד לא היה לי כוח גדול, כשעוד, מה שנקרא, אדם צועקת שחסר לו. זה היה... אז זה מה שהיה חסר לי, וזה היה... זה כל מה שרציתי. רציתי שיהיה לי את הכוח הזה, לא רק את הכוח שלי, אלא באמת להאמין במשהו שהוא גדול ממני, משהו שהוא גדול ממני ושומר עליי. אז מה זה הכוח הגדול הזה שרצית? שחיפשת, או שאמרת שיש לך? הבנתי באיזשהו שלב שאני... יש כזה, זה מין משהו, זה כאילו, זה לא, זה לא בכוחות שלי. כאילו, אני לא יכולה לעשות את זה לבד, ואני צריכה להיות באיזשהו מצב באמת של חוסר אונים, כדי לשים את הדבר הזה מאחוריי ולהתקדם הלאה. ומאוד מאוד קשה להיות ולהגיע למצב של חוסר אונים. עכשיו בדיעבד. זה עדיין את מרגישה שזה כוח חיצוני? שזה כוח גדול שהיית צריכה אותו? שזה, את יודעת, לפעמים אנחנו עושים איזושהי התנקרות מעצמנו, או איזשהו ניתוק בתוך עצמנו, אומרים, יש לי את אפרת הטובה, והחכמה והיפה והיכולה, אני צריכה להגיע אליה. זאת אומרת, אני עכשיו... כן. אני חושבת שעשיתי איזושהי בחירה מאוד מודעת, כי בסוף אמונה זה שריר. זה גם שריר. לא גדלתי עם אמונה. לא גדלתי עם אמונה. בשום צורה. והייתי צריכה לפתח איזשהו שריר
לאו דווקא אלוהים של היהדות או אלוהים, אבל אלוהים כפי הבנתי, מה שנקרא, משהו שהוא גדול ממני, משהו שאני אוכל להסתובב בעולם ולהרגיש שמישהו שומר עליי ושהעולם הוא מקום בטוח בשבילי. אבל שהוא מכוון? יש מישהו בהבנה שלך היום, לא בהבנה שלך מתוך הבור. את ממעמקים קראתי חיה, זה המשפט הכי קל בעולם. כן. כי ברור שכשאני בצרות, אני לא משנה אם אתה כן מאמין או לא מאמין, במה אתה מאמין. יש את האפשרות שאומרת, הוא באמת עזר לי, עכשיו אני חייב לו את חיי, או אני אתחיל לחיות בדבר הזה, לא משנה אם זה הוא או זה או לא משנה. ויש את הדבר שאומר, טוב, זה ברור לי שזה היה פסיכולוגי, זה ברור לי שהנפש שלי קראה לאיזשהו תיקון, אבל בסוף הוא קרא מתוכי. ואז אני אולי מוצא איזו נקודה פנימית בי. לפעמים זה רק סמנטיקה. כן. זה קצת מורכב לי אפילו להסביר את זה, לפעמים אפילו לעצמי. האם אני משתמשת במקום הזה גם היום? כן, התשובה היא כן. להאמין, כי זה גורם לי להרגיש שאני פחות לבד באמת בעולם. אוקיי. שהמקום הזה... לפעמים אני מאוד נזהרת מלהגדיר אותו אפילו במילים, גם לעצמי. זה באמת איזושהי מין יכולת שאני מרגישה שאני פיתחתי ושאני ממשיכה לפתח. קצצתי לנו בצלים, והם נצרבו והתקרמלו ככה, והוספתי תועפות של השום הירוק הנהדר הזה. עכשיו אני אוסיף לתערובת הזאת עלי המנגולד הצבעוניים היפהפיים האלה של האביב. אני חוזר רגע אל הרגע שמעניין אותי, הוא רגע בקשת הגאולה או חיפוש הגאולה. יותר מזה, הדבר שאת צועקת בשיר זה יש לי מה לאבד, נכון? להבין שיש לך מה להפסיד כשאתה באיזה בור עמוק ואתה חושב שאין לך מה להפסיד כשאתה כבר בא... אז כשאני התחלתי להבין שיש לי מה להפסיד, באמת. כי היה איזשהו שלב שבאמת כבר לא האמנתי בזה. זה קטע עם תחתיות, כי כשאתה מגיע לתחתית, אתה תמיד מגלה שיש עוד תחתית שמה למטה. אולי זה הדבר שצריך מבחוץ, לדעת שיש מה להפסיד. אני מניח שזה רגע, למשל, אני מדמיין בחיים שלך, שבו פתאום את רואה את המשפחה שלך, שאתה עלולה להפסיד. בטח, ברור. זה... קשה לראות את זה. מאוד, זה צריך שהם ייתנו לך להרגיש. בלתי נסבל, רק על הדבר הזה... שתיתי לא מעט בקבוקים, וכאילו הגאולה המתמשכת הזאת, עבדתי מאוד קשה כדי לעמוד כאן היום, אוקיי? וגם היום אני ממשיכה לעבוד מאוד קשה כדי להמשיך. זהו, את יודעת שלא הגעת. אני יודעת שאין לזה סוף. שהגעת היום, ומחר צריך להגיע שוב פעם. זה לא עכשיו אני יכולה להגיד, אוקיי, אני סיימתי עם כל העבודה הקשה, ו-that's it, ועכשיו כבר הכל פתור, ו... אני יודעת שזה לא, כי... וגם אם אני אחיה ככה, אז מאוד מהר אני עלולה להגיע בחזרה למטה. אני אוסיף אל הדבר הזה תוך כדי הטריפה מהפריקי הזה שבישלנו, וזה עדיין הוגה, כן? וואו. אני בעצם משתמש בפריקי הזה עכשיו כחיטה. פשוט השיטה לריכוך היא בישול ולא תחינה. נעים. ממש. תשבצי את העוגה בחתיכות היפות האלה של הטלה. כשאומרים יופי, לזה הם מתכוונים. אנחנו נכניס את העוגה הזו לתנור, ובזמן הזה, אם תסכימי, תשאירי את כוח גדול. די, בשמחה. כדי שאנחנו לא נפסיד. תודה רבה. תודה לך. ממש על הפגישה הזאת. תודה. טוב, תכף ניפגש בשולחן. שניסיתי אינסוף פעמים ואינסוף פעמים נכשלתי כאן ואפשר להשתגע מהצורך הלוחץ להתאמץ עכשיו לקום עוד פעם הכאב הוא זמני, הכניעה היא נצחית, ההתנגדות הרסנית כמה פעמים נפלתי, כמה פעמים כעסתי, כמה פעמים נלחמתי, כמה פעמים הפסדתי, כמה פעמים שברתי, כמה פעמים שילמתי, כמה פעמים נפגעתי, כמה פעמים הבטחתי, כמה פעמים נשבעתי, כמה פעמים החשפתי
אני מתה מפחד, מתה מפחד, מתה מפחד. אני מתה מפחד, מתה מפחד, מתה מפחד. יש לי מה להפסיד, יש לי מה להפסיד, יש לי כוח גדול ששומר עליי כאן. יש לי מה להפסיד, יש לי מה להפסיד, יש לי כוח גדול ששומר עליי. לא מוותרת, לא מוותרת. אני סוף סוף רוצה להרגיש ראויה לכל מי וכל מה שסביבי כתקופה ארוכה שיהיו שובושה מנציחים את הפרידה שביני לבין שאר העולם. לבד, אני כל כך לבד, היא מבטיח להיות אמיצה, להושיט את היד, להודות בחולשה. אם מישהו הקשיב, אני רק צריך מישהו אחד. ולא מצליחה כבר לראות את האור שמתישהו פעם גרם לי לבחור להמשיך את הדרך ולא לעצור, להשאיר את החושך רחק מאחור. מתה מפחד, מתה מפחד, מתה מפחד. אני כל כך קרובה לאבד את הכל, זה קשה לעצור לפני שפת הדהום. זה מכיל, זה יחר, זה ימים יעברו ויעלה ישוחר, הסדות יסופרו. ואני מתה מפחד, מתה מפחד, מתה מפחד. אני מתה מפחד, מתה מפחד, מתה מפחד. שם מאוד ברת מזל כרגע, רק שתדע. מתאבון לך. תודה רבה. טוב, זה מדהים. את מדהימה. תודה רבה. וממש תודה על הביקור המאוד מרגש ומלמד ומעניין. גם בשבילי. חודש טוב. חודש טוב גם לך.